מגיעים לגבורה, לספירה הבאה, אז כבר אנחנו חוזרים לגירסא דינקותא, שזה רש"י. אחד מהביטויים בקבלה של ספירת הגבורה זה היכל הזכות. שם דנים את הבן אדם, אם יש לו זכות אז כך וכך, אם אין לו זכות כך וכך. אז זה בדיוק מה שרש"י אומר, שזכה שהביטוי הזה, איזה כנגדו, זה שני לשונות שיש ניגוד ביניהם, וחוץ מהמילה ניגוד כנגדו, יש ניגוד בין המילה איזה לבין המילה כנגדו, וזה בעצם זה היכל הזכות, זה תלוי בזכות שלך, זכה איזה, לא זכה כנגדו, זה גבורה, שדנים אותך. אז שוב, זה בול מתאים להגדרה של היכל הזכות. עכשיו עוד דבר, הלא זכה כנגדו זה להילחם. רש"י לא כותב להילחם בו, הוא רק כותב להילחם, כתוב זכה עזר, לא זכה כנגדו, להילחם. אולי תעזור לו במלחמות שלו. אולי זכה זה להיות צדיק שאין לו מלחמות. אז זה רק עזר. אבל אם הוא לא זכה, אז הוא רק בינוני של התניא. אז כל החיים שלו זה מלחמה, הבינוני של התניא. אז לא זכה, אז איך אנחנו מסבירים תמיד? מאז ומתמיד איזה כנגדו? שהיא עוזרת לו בזה שהיא מנגדת לו. כאן זה הענף של הבינה, במילה היה תשובה. מה עיקר התשובה של הבן אדם שהוא צריך ראי בשביל זה? האגו שלו, בשביל לבטל את מי רגישה לכך, זה האישה, איפה הוא רואה את זה? האישה, אז מה שהיא מנגדת, מה שהיא קצת מבטשת אותו בלשון החסידות, זה לטובתו. כך היא עוזרת לו, זה העזר האמיתי, הביטוש שהיא מבטשת את הישות שלו. אז כאן זה גם כן שעז שזכה עזר לא זכה כנגדו להילחם. עכשיו, איפה יש מלחמה בכלל? באיזה ספירה? זה גבורה. הגיבור, מי זה? איזו גיבור הכובש את יצרו. אז כל המושג מלחמה. גם כן יש רמז יפה בביטוי איזו כנגדו. מה המזכרת? זה אותיות על עין, את המזכרת זה הראש והסוף. עין, ריש, כף, ו... איזה מילה זה עושה? ערכו. ערכו, בתורה יש רק פעם אחת המילה הזאת, ערכו. שזה על השולחן, וערכת את ערכו השולחן במשכן, בבית המקדש. כתוב ששולחן בצפון, במקום הגבורה. ושם כתוב, וערכת את ערכו שולחן ערוך. ערכו זה הלחם, לחם זה לשון מלחמה. אבל בתנ"ך יש עוד כמה פעמים המילה ערכו, אבל בניקוד אחר, ערכו, לערוך. יש לערוך שולחן, ומה עוד יש לערוך בתנ"ך? מלחמה. יש כמה וכמה פסוקים שכתבו ערכו מלחמה. ערכו מגן וצינה וגשו למלחמה. פסוק אחד. אז יש פה רמז של לערוך ערכין, שזה גם כן שייך לנפש. בחסידות כתוב שכל אחד צריך ללמוד איך לערוך את עצמו. אז כנראה שהאישה עוזרת לו לערוך את עצמו, גם לערוך את השולחן, היא הולכת לו, וגם לערוך את המלחמה. זה הכל לשונות של גבורה.